Hasta para que de mi cara, también me puedo de mi cara, también me toque. Ven, te cama. And the better the hotel. With the gum, the boat hotel. With the gum, the better hana, the supper. And my bedroom cabin. Bin Shavuot. Kibalnu tu Torah. Nakon? HaKadosh Baruch Hu halach aleha kol hagoyim. Ve'hu shaal etem im etem rotzim et ha-Torah. Din shalom, ma katuv ba-Torah. HaKadosh Baruch Hu amar lo tirtach. לא, אנחנו חייבים ככה על כל העבורות. ובסוף, קודם ברוך הוא הביא את התורה אלינו. וגם, לא, לא רק האנשים שהיו שמה, אלא כל הנשמות שכל עם ישראל היו שמה. צדיקים אתם כמוכם בעולם. כל מה שקורה לנו בעולם הזה זה רק בזכות לימוד התורה שלך ושלו. ולכן הרבי אמר בחג השבועות לצוף את כל הילדים שישמעו את עשרת הדיברות. ואומנם הרבה זמן לא דיברנו על זה, אבל בתורת הדעות הקודמות כן דיברנו על זה. אז הדבר הזה, שכל הניסיון של הדור הזה, זה בעצם המחסרים האלה. הרבי אומר שזה תלוי. איך משתמשים בכל הטכנולוגיה החדשה הזאת. אם משתמשים עם זה. אני בציון. הרבה אנשים. יש שם שריפה? שמעת? זו שריפה רצינית, אבל חיבור זה. הגיע מטוס. אם... זה תלוי איך משתמשים בטכנולוגיה הזאת. אם משתמשים עם זה לדברים טובים כמו שאנחנו עושים בארון שלנו, אז זה טוב. ונחזור לעניין שהתחלנו בו, שזה בעצם חג השבועות.
ודוד המלך. הוא גם מולד וגם מתפלק בחרדים. וגם הבעל שם טוב, הוא אמנם לא נולד בתאריך הזה, אבל הוא מתפלק. ודוד המלך עליו השלום, הוא כתב את התהילים, ואיזו תקנה של הרבי הריין, הרבי הקודם של חב"ד, להגיד את כל התהילים בין סבא מבוכים. ונגמור את ההתוועדות בגלל שעוד מעט סבא, אז נגמור את ההתוועדות בתקווה גדולה שעוד הסבת הזאת בית המקדש ירד ביחד עם סבן סבן מחובר לסבן סבן ונזכה לראות את הרבי מלך המגיע לרב הרבי מלך המגיע מתוועד עם ביחד עם דוד המלך והבעל שם טוב ורבי שמעון וכל הסביבים.